בתחילת המלחמה אני קבעתי שלושה יעדים: חיסול החמאס, החזרת כל חטופינו, ולהבטיח שעזה לעולם לא תחזור להיות איום על ישראל. שלושת היעדים האלה עומדים בעינם. בשבוע האחרון אנחנו השגנו הישג גדול מאוד: החזרת עשרות רבות של חטופינו. לפני שבוע זה נשמע דמיוני, אבל השגנו את זה. בימים האחרונים אבל אני שומע שאלה: האם לאחר מיצוי השלב הזה של החזרת חטופינו, ישראל תחזור ללחימה? אז התשובה שלי היא חד משמעית כן. אין מצב שאנחנו לא חוזרים ללחימה עד הסוף. זו המדיניות שלי. הקבינט כולו עומד מאחוריה, הממשלה כולה עומדת מאחוריה, החיילים עומדים מאחוריה, העם עומד מאחוריה. זה בדיוק מה שנעשה.